שלום לכולם, אני נועם, מביא לכם עוד משחק סטארקראפט 2 ישראלי, והישראלי שלנו הפעם הוא אושו בתור הזרג האדום נגד ליקוויד הייפרו בתור הזרג הכחול. המפה היא בליסטרינג סנדס וזה יהיה זרג נגד זרג. למי שלא מכיר את ליקוויד הייפרו, כמובן חבר בקבוצת טים ליקוויד הידועה ביותר בעולם, והוא משחק זרג שמה בין הזרגים הטובים באירופה, והוא פה בפינה הימנית העליונה של בליסטרינג סנדס ואושו בפינה השמאלית התחתונה של בליסטרינג סנדס, ואנחנו נראה מה הולך להיות לנו באימות הזה. כמובן בליסטרינג סנדס זה מפה מאוד מאוד מעניינת, אני לא יודע עד כמה זה בא לידי ביטוי במשחקי זרג נגד זרג, אבל הסלעים האלה כאן הם מהווים כניסה נוספת לבסיס שלך, ואושו שולח סקאוט יחסית מוקדם מאוד, מעניין מאוד מה התוכניות שלו עם הסקאוט הזה, אפילו לפני ספונינג פול, אפילו לפני גז, אפילו לפני אקספנשן, שולח את הסקאוט שלו, והוא יגיע מיד לבסיס של היפרו ויראה מה בדיוק היפרו מתכנן בזרג נגד זרג. הרבה מאוד משחקים עם ביינינגס כמובן, נראה בדיוק מה יהיה לנו במשחק הזה, ואושו עכשיו יגיע לכאן והוא יראה שהייפרו מציב אקסטרקטור לפני פול, ומה התגובה של אושו לזה? עדיין אין תגובה בינתיים, מציב ספונינג פול מיד, אז יהיה לו את הספונינג פול שלו, הספונינג פול שלו תתחיל לפני הספונינג פול של הייפרו, אז אולי יהיה לו יתרון כלשהו. כמובן שהזרגלינג שלו יגיעו לכאן, אז הזרגלינג של הייפרו כבר יהיו בכמות מספקת כדי להדוף אותם, ועכשיו הייפרו שולח את הסקאוט שלו בצורה דרון, נציין גם של אושו יש את האקסטרקטור פה מיד לאחר הפול, לעומת ההבדל אצל הייפרו שהוא הפוך. זה תמיד מעניין לדעת את ההבדלים הקטנים האלה במירור מצ'אפים, מי הולך בדיוק על מה ואיך זה משפיע על המשחק. עכשיו הדרון הזה ירדוף אחרי הדרון של אושו ויגיע לבסיס שלו עוד מעט, ואנחנו נראה בדיוק מה השחקנים האלה מתכננים לנו בשביל לעשות המשחק הזה מעניין. זהו כמובן משחק ששוחק בלאדר האירופי, והריפלי הזה נשלח לי על ידי אושו, חלק מסטארקראפט 2.co.il, ואנחנו רואים שאושו עם הפול שלו שהסתיימה קודם מיד בונה 6 זרגלינגס, ועכשיו הפול של הייפרו מסתיימת והוא בונה מלכה קודם, ועושה ריסרצ' חוקר את המהירות של הזרגלינגס שלו. אמרתי שאושו בונה בנינג? אושו בונה זרגלינג, סליחה, יש לו 4 כבר יצאו ועוד 2 בדרך לכיוון הבסיס של הייפרו. אצל הייפרו בסיס אנחנו רואים שהוא גם כן בונה זרגלינגס, עכשיו הוא מגיע ל6 בסך הכל, הוא בונה גם מלכה, הוא עושה חוקר את המטאבוליק בוט שזה הספיד של של הזרגלינגס, ואנחנו עכשיו רואים פה את הביינינגנס הזה מצידו של אושו, ואנחנו רואים גם ביינינגנס מצידו של הייפרו, אז הביינינגנס של אושו טיפה מוקדם יותר, אבל נראה אם זה יבוא לידי ביטוי. עכשיו השישה זרגלינגס האלה של אושו מתקדמים ועוד 2 כאן, ואושו אנחנו רואים כבר לא מייצר דרונס בכלל, גם הייפרו לא מייצר דרונס בכלל, ושניהם נכנסים עכשיו למצב מלחמה, שניהם רואים בדיוק מה שאני עושה עם כל האוברלורדים האלה שנמצאים כאן בכל מקום. להייפרו יש מלכה אחת בנוסף, ואושו עכשיו פה עושה מורפין לביינינגס, הביינינגס שלו הסתיים, יש לו 5 ביינינגס בדרך, יש לו כאן את הזרגלינגס האלה גם כן מוכנים להיכנס פנימה בשביל להתפוצץ, ועכשיו הזרגלינגס האלה של הייפרו יצאו מכאן, והם עכשיו פוגשים בביינינגס האלה של אושו, והם בורחים אחור, נסיגים, מנסים לסגת לאחור בזמן, מיקום לא כל כך טוב, והם עכשיו מתפוצצים, כן, הביינינגס מתפוצץ ומחסל 5 זרגלינגס על ביינינג אחד, ועכשיו השני עלי, וגוד, וואה. גוד ג'וב מצידו של הייפרו, הוא כנראה שם לב שהוא איבד את כל הזרגלינגס שלו כאן והוא החליט יצאת ישר מהמשחק. כמובן בזרג נגד זרג זה קשה מאוד לחזור ממכה כמו כמה ביינינגס שמתפוצצים לך בתוך המינרלין, אבל לא ברור לי בכלל למה יש לו בסך הכל בסך הכל 2 ביינינגס ועוד 10 זרגלינגס בדרך מצידו של הייפרו. אני לא חושב שהוא היה מאבד הרבה בייחוד עם המלכה כאן מאחורה, אבל בכל מקרה הוא החליט לצאת מהמשחק הזה עכשיו, ואושו מנצח, כל הכבוד לאושו. ועכשיו אני אציין שזהו המשחק הראשון, ועכשיו יהיה לנו עוד משחק של אושו נגד הייפרו מיד לאחר מכן. ככה עובד שיטת המאצ'מקינג של בליזרד, לפעמים אין שחקן אחר פנוי ושניכם מחפשים יריב באותו זמן בדיוק באותה רמה שניכם, אז אתה מקבל סוג של רימאץ'. ואנחנו גם רואים מנהל הדעת של אושו היה אפילו כבר רוץ' וורן בדרך, אז אני אפסיק לדבר על המשחק הזה ומיד נעבור למשחק הבא של אושו נגד הייפרו.